טוב, שבוע טוב לכולם. היום זה י' ב' י' ג' תמוז, זה היום הולדת של הרבי הריי"צ קודש הקודשים, וחוץ מזה חג הגאולה שלו. לחיים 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 לכולם. אז זה למעשה שלושה ימים הגאולה שלו, כי בהתחלה פסקו לו מוות, ואחרי זה החליפו את זה בעשר שנות בצוהר, ואחרי זה עם גלות, ואחרי זה החליפו את זה בחמש שנים של, או שלוש שנים של גלות. וזה התחיל היום, היום יום ההולדת שלו היה, י' ב' תמוז הרבי נולד, י' ב' תמוז. הנה, הסתכלו פה, כתוב, אה, לא, שיתפתי, כן, אתם רואים? אתם רואים את הלוח? אתם רואים את הלוח? אז הנה, נולד ביוד בית תמוס תף רשמה, תרום. תרום. עכשיו, הדבר העיקרי של הרבי הריי"צ, וזה אין ספק ואין עוררין כלל וכלל, הדבר העיקרי של הרבי הריי"צ זה מסירות נפש. וכבר דיברנו בפעם הקודמת, בג' תמוז, דיברנו שרבי שלומקה מזוויל, שהיה קודש הקודשים, שרבי שלומקה מזוויל הסתלק בחפבה וייר, שזה היסוד שביסוד. הוא היה צדיק, קדוש, אין שיעור בכלל. ביום שהוא הסתלק, השואה נגמרה. כי פשוט אומר משהו, אז תבינו איזה גודל של צדיק הוא היה, שהוא יכל להפסיק את השואה על ידי ההסתלקות שלו. עכשיו, הוא אמר על הרבי הריי"צ, הוא אמר ככה, הוא אמר, כולנו תלמידים של הרבי הריי"צ במסירות נפש. אתם שומעים מה זה צדיק פלאי מופלא? שוודאי היה לו מסירות נפש. הוא אמר על הרבי הריי"צ, כולנו תלמידים של הרבי הריי"צ במסירות נפש. וזה ברור גם כן, כי ברוסיה הסובייטית הבולשביקית, יימח שמם ובית זכרם, חוץ מכמה רבנים בודדים, כולם ברחו מרוסיה, כולם ללא יוצא מהכלל. רב שלומקה מזוויל, הוא היה קדוש עליון. אנחנו ב... יש עליו בשיעורים, כן, הוא קבור בירושלים, בהר הזיתים. יש עליו בשיעורים שלנו, דיברנו הרבה הרבה עליו. קדוש עליון, רב שלומקה מזוויל היה קדוש עליון. ולא רק לעניין של, לא רק לעניין של, לא רק לעניין של כולנו תלמידים, הוא אמר כולנו תלמידים של הרבי הריי"צ במסירות נפש, אלא גם הוא אמר ככה, מי שמדבר מתי יבוא המשיח, הוא לא יודע, ומי שיודע לא מדבר. אבל היחידי שיודע ומותר לו לדבר, זה האדמו"ר מלובביץ'. כך הוא אמר. זה כתוב, זה לא המצאה שלי, יש ספר עליו. יש כמה ספרים עליו. צדיק יסוד עולם, יש כמה ספרים עליו. וכתוב מפורש שככה הוא אמר. מי שמדבר מתי יבוא משיח, הוא לא יודע. ומי שיודע הוא לא מדבר, חוץ מאדמור מלובביץ', שהוא היחידי שיודע ומותר לו לדבר. היחידי שמותר לו לדבר, יש עוד שיודעים. עכשיו, ברור שהוא נשאר ברוסיה על מנת, להציל את היהדות. והוא לא התרשם כהוא זה. מהקג"ב ולא מהמשטר, לא התרשם מהם. עכשיו, דרך אגב, סיפרת לכם את סיפור ההצלה שלו, שהמודיעין הנאצי הציל אותו,
אז כאן, בחוברת הזאת, זה קובץ סיפורים, גיליון 61. לא כתוב איזה שבוע זה. טוב, גיליון 61, אני לא יודע, אולי תצליחו לאתר את זה. קובץ סיפורים, גיליון 61, אולי תצליחו לאתר את זה באינטרנט, אם לא, אז אני אראה אם אפשר להשיג את זה, או איפה, הנה, יש פה טלפון, אולי הם יכולים, 052-827-6770. אז פה יש את כל הסיפור של ההצלה של הרבי על פרצי פרטים, שווה לדעת את הסיפור הזה. שהנאצים הצילו אותו מתוך השואה, מוורשה. זה פלא. וכל החיילים שם היו יהודים. אפס חמש שתיים, תרשמו. אפס חמש שתיים, 827-6770. עכשיו, שם החוברת קובץ סיפורים, זה לרבי הרייד, ופה יש את כל סיפור ההצלה של הרבי על ידי הנאצים מהנאצים. המודיעין הגרמני הציל אותו. סיפרנו לכם את הסיפור בגימל תמוז, זה מופיע בווידאו, מי שרוצה יכול לראות שם. קובץ סיפורים. כתבתם, תכתבו לכולם. עכשיו, הרבי, יום טוב ושבוע טוב וברוכים הבאים ושמחים שכולכם פה, אשריכם, אשריכם ישראל. יפה, שם כבר. אז הרבי הרייט זה עניין של מסירות נפש. ומה הרבי שלנו... מה הרבי שלנו אומר לנו, עכשיו נלך הפוך, תכף תבינו מה התכוונתי הפוך. מה הרבי שלנו אומר לנו, מסירות נפש שווה, נו מי זוכר, אז אמרנו הפוך, אז אמרנו שווה מסירות נפש, עכשיו נלך הפוך, מסירות נפש שווה, ביטול, כל הכבוד. אבל את זה צריכים לזכור, ולא, זה דבר יסודי ביותר בעבודת השם. מסירות נפש שווה ביטול. עכשיו יש פה משהו, ואני רוצה להקריא לכם מאוד קצר, זה מהרבי, אבל זה מג' תעמוד, זה משהו מופלא ביותר, קצר ביותר, שני משפטים של הרבן, תקלו. זה מאמר ג' תעמוד, תפשין כף חד, כמה זה? איזה מילה עולה לנו כף חד? כוח, איזה מילה זה? מה אנחנו אומרים? נכון, זה ספירה, אבל איזה מילה. מה כתוב למטה בקובץ? איזה מילה עולה כפחת, גימטריה כפחת, איזה מילה? יחי עולה כפחת. תשימו לב, זה מאמר מג' תמוז, תפשין כפחת, יחי. שני משפטים סך הכל אני אומר לכם. אז זה דבר אחד שלמדנו המון המון המון, מה זה?
אלם וגילוי, זוכרים? אלם וגילוי, אלם וגילוי. אז תקלו, כל דבר בעולם, תקשיבו טוב, גם בעניין מי שלא נשוי, וגם מי שאין לו ילדים, וגם מי שאין לו פרנסה, וגם מי שצריך בריאות, אז תקלו מה הרבה כותב פה, סדר ההמשכה בכל המדרגות, ובאופן שצריך, שתחילה צריך להיות אלם, ואחר כך בא הגילוי, תסתכלו על כל ההיסטוריה זה ככה, כל ההיסטוריה, קודם מצרים, אחר כך מתן תורה, כל ההיסטוריה זה ככה, גלות בית ראשון, אחרי זה בית שני, ועל זה הדרך הכל. אז עוד הפעם, תזכרו את זה, כי זה יועיל לכם מאוד, נכון, החושך קודם לרד. זה יועיל לכם מאוד מאוד בחיים. אם מישהו יש לו עיכוב בחתונה, אם מישהו יש לו עיכוב בבריאות, הכל, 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 עוד פעם. ככה זה בנוי, ככה זה בנוי. סדר ההמשכה בכל המדרגות, מה הכוונה כל המדרגות? כל המדרגות זה אומר בכל העולמות. יוצר אור ובורא, יוצר אור ובורא חושך. יוצר אור, זה ביצירה, הוא בורא חושך. איפה זה בורא חושך? אם יוצר אור, זה בבריאה, זה בורא חושך, בורא חושך. איזה עולם זה בורא? בריאה, אז מי קודם? בריאה יצירה, מי קודם? בריאה קודמת ליצירה, קודם אצילות, אחר כך בריאה, אחר כך יצירה, אחר כך יצירה. אז עוד הפעם, סדר ההמשכה בכל המדרגות הוא באופן שתחילה צריך להיות תעלם, אחר כך בא הגילוי. עכשיו פה יש משהו נפלא מאוד מאוד, תקשיבו טוב, תקשיבו טוב. תקשיבו טוב עכשיו, בגלל שזה ככה, שקודם צריך להיות תעלם ואחר כך גילוי, אז מי הוא זה שמספק לנו את הכל? הקדוש ברוך הוא דרך דרך הצדיק, דרך משה רבנו שבדור. דרכו של רואה נאמן, מי זה רואה נאמן? מי זה רואה נאמן? משה רבנו. משה רבנו אז ומשה רבנו של היום. דרכו של רואה נאמן שאינו ממתין שהצון ירעבו ויבואו ויספרו לו שהם רעבים ואז ייתן להם מזון. אלא מלכתחילה הולך אליהם ונותן להם מזון. הם רואים מה זה רבה? רבה זה רואה נאמן. שאינו ממתין שהצון ירעבו ויבואו יספרו לו שהם רעבים, ואז ייתן להם מזון, אלא מלכתחילה הולך אליהם ונותן להם מזון. איך קוראים לזה בחסידות? איך קוראים לזה בחסידות? שקודם זה מתחיל מהרב, איך קוראים לזה? איתרותא דלעילא, נכון? קוראים לזה איתרותא דלעילא. טוב. עכשיו, מי היה הסבא של הרבי, מי היה הסבא, דרך אגב, מי שרוצה לעקוב אחרינו, אז הוא לא חייב להסתכל בלוח, אלא הוא יכול לפתוח את הספר נפלאות הנשיאים שחילקנו לכם,
עמוד 329. מי היה הסבא של הרבי אריאץ, קדוש הקדושים? הרבי המוהר"ש, יפה. אז שימו לב מה קרה, כן, הרבי המוהר"ש. מה קרה בברית מילה של הרבי אריאץ? בשעת ברית המילה שלו, שהיה בי"ט תמוז, תר"מ, בכה הרבי כדרך התינוקות. אמר לו סבו, קדושת הדבור הרבי מוהר"ש, קודש הקודשים, מדוע אינך בוכה? כשתגדל תהיה רבי. כשתגדל תהיה רבי. ותאמר חסידות בשפה ברורה. כך רשום ברשימות המאסר של הרבי, במקום חלק לאחר התיבה תהיה. בכתבים של הרבי, הרייעץ, אז הוא השמיט את המילה רבי. אבל מהחסידים שמעתי שאמר תהיה רבי. זאת אומרת, המסורת היא שהוא אמר לו תהיה רבי. על פי זה מובן מדוע יש מקום חלק ברשימותיו של הרבי. זה שיחה של הרבי שלנו. אז אם ככה, מתי הייתה הכתרה של הרבי הרייץ להיות אדמור? תלק, כי הוא לא רצה לכתוב על עצמו מהנבא שהוא יהיה רבי. מתי היה הכתרה שבברית? בשיחת ראש חודש ניסן תשכ"ד, הרבי התבטא שבמעמד זה הייתה התחלת הכתרת אדמו"ר הרבי הרייץ לרבי. זאת אומרת שהרבי הרייץ כבר הוכתר בברית שלו להיות רבי. עכשיו תראו מה ילד בן 8 יודע. כשהייתי בן 8 שנים, הייתי בקיא בסדר סדרי זרעים ומועד, תורה נביאים ראשונים וישעיה יחזקאל. היה קשה לי לחזור בעל פה. בירמיה הייתי ממעט. למה? מה קורה בירמיה? מה זה ירמיה? הנביא ירמיה, הוא היה בזמן מה? נביא ירמיה היה בזמן החורבן של בית ראשון. בירמיה הייתי ממעט, למה? מפני שהוא מראה שחורה ועצבות, לקרוא את כל מה שקורה שם. הרי מי כתב את איכה? מי כתב את איכה? תהי רצון שהשנה לא נקרא את איכה, כי יהיה גאולה שלמה. ירמיהו הנביא כתב את איכה. אדמו"ר הרש"ב, נשמתו עדן, היה בוחן אותי, והוא רואה עוקב בספר. עכשיו, מתי הוא התחיל להניח תפילין? אז לפי גרסה אחת בגיל 12, מתי מתחילים להניח תפילין? 3-4 חודשים לפני הבר מצווה. והוא התחיל להניח שנה לפני הבר מצווה, לפי הוראה של אבא שלו, ויש אומרים ששנתיים, זה הרבה אומר, תסתכלו. אדמו"ר הרייץ החל להניח תפילין על פי ציווי אביו בחשש שאיש לא ידע מזה, בתמוז תר"ב, והגיעו לגיל 12, ויש מקום שמסופר שחיל להניח תפילים תמוז תר"א ליום הולדתו ה-11, זה הרבי מספר. עכשיו כידוע, מכל האדמו"רים, איזה אדמו"ר היחידי שהגיע לארץ הקודש? רבי הרייץ, חוץ מהרבי הרייץ, אף אחד מהאדמו"רים לא היה בארץ. עכשיו, מה בנו? לא, צמח צדק לא היה בארץ. הוא אמר לאחד החסידים, תעשה פה ארץ ישראל, האדמו"ר הצמח צדק.
עכשיו, מה בנו לרבי הרייץ? מי יודע בארץ מה בנו? זה עוד עניין, אבל בנו משהו ספציפי לרבי הרייץ. רוצים רמז? אחרי זה זה שימש כבית חנה על הבנות. מה בנו לרבי הרייץ? מה בנו לו? הכל בערך של הזמן ההוא, מה בנו לו? בית חנה בירושלים, הבית ספר של הבנות, בנו את זה בתור ארמון למלך המשיח, שזה הרבי הרייץ. ידעתם את זה? בית חנה בירושלים, בנו את זה בתור הארמון למלך המשיח, הרבי הרייץ. ופה בכפר חבד יש ויכוחים ענקיים אם לבנות את הארמון לרבי, למרות שהניחו את האבן הפינה ועשו לזה כסף, ועדיין עושים לזה כסף, אבל בפועל זה עדיין לא נבנה. ליד 770 רוצים לבנות בניין ענק, ארמון למלך המשיח, הרבי, אבל זה לא 770, ליד 770. 770 זה דבר אחר. ב-770 בכפר, הרבי שילם את כולו, אף אחד לא השתתף איתו אפילו בדולר אחד. כל ההוצאות של 770 בכפר, זה הרבי שילם. זה בניין של הרבי. רוצים לבנות ארמון למשיח. מה, אתם לא יודעים את זה? תעשו גוגל על זה. אז הארמון הראשון למלך המשיח, אפילו עושים לזה כסף. לא יודע מתי זה יהיה, אבל זה, מי שעדיין לא תרם צריך לתרום. זה הארמון למלך, תעשו גוגל, תמצאו את זה. גם תראו את כל ההיסטוריה של זה בגוגל, למה הרבי אפילו נתן לזה ברכה, הרבי נתן לזה ברכה לארמון, ואחרי עשו לזה כסף, ואחרי זה, תסתכלו שם, אני לא רוצה לדבר מזה, למה זה מעצר. היה על זה התנגדות עצומה, תסתכלו, אני לא רוצה לדבר. אז אם ככה, ארמון למלך המשיח הראשון שבנו היה עבור מי? ארמון למלך המשיח הראשון שבנו היה עבור מי? עבור הרבי הרייץ. ארמון למלך המשיח. ארמון למלך המשיח. אז איפה הארמון נמצא? זה נמצא שם בשכונת הבוחרים, זה בנו את זה לרבי הרייץ, קודש הקודשים, זה בנו את זה לרבי הרייץ, והוא נמצא בשכונת הבוחרים, והרבה שנים הבית חנה, המוסד של הבנות בירושלים, זה היה בארמון של הרבי המשיח, של מלך המשיח, הרבי הרייץ. סתם מעניין אותי מתי בנו אותו. שמישהו יעשה רגע גוגל, מתי בנו את בית חנה הישן, אני חושב שהבת שלי למדה שם, עשירה, עשירה, מצאתם? ערב טוב וברוכים הבאים לכולם. מצאתם? אז אופרד גרה ליד הארמון של המשיח שנבנה לרבי הרייץ, ממש ליד, לבית חנה הישן בשכונת הבוחרים,
בירושלים, שכחתי את השם של הרחוב. איך קוראים לרחוב? ממש קרוב אלייך, אפילו ברגל. אז ב-1936, והרבי היה בארץ מתי? בואו נראה מתי הרבי היה בארץ. בתרפ"ט. זאת אומרת שהרבי היה, זה בנו את זה 3 שנים לפני שהרבי, ב-39 הרבי היה בארץ. בנו את הארמון בשבילו 3 שנים לפני שהוא הגיע לארץ. טוב, טוב שיש דברים שאתם עדיין לא יודעים, עכשיו אתם כבר יודעים. עכשיו, למי הרבי הרייץ היה דומה? מועל הנביא 72, יכול להיות. לא, קצת אחרי. הרבי הרייץ היה דומה לסבא שלו, לרבי המהר"ש, הנה הסיפור. כשהרבי היה בארץ ישראל, נכנס אליו יהודי זקן שזכה לראות את האדמו"ר המוהר"ש, קודש הקודשים, ובראותו את הרבי התעלף. וכשהעירו אותו מלפונו, שאלו לפשר הדבר, אמר שבהיכנסו אל הרבי ראה בו את האדמו"ר מוהר"ש. את זה מספר הרבי, ככה שזה סיפור אמיתי. שנמצא בשכונת, כן, בשכונת הבוחרים, לא בשמעון הצדיק, בשכונת הבוחרים. בית חנה שנמצא בשכונת, לא בשמעון הצדיק, זה החדש. יש את הישן, זה היה הארמון שבנו למשיח, וזה בשנת 36, תרפב. ולאיזה משיח בנו את זה? לרבי הרייץ. שווה לבקר שם. בשכונת הבוחרים. לא, שמואל הנביא 72, אופרה, שמואל הנביא 72 זה החדש. זה החדש. הישן נמצא, איך קוראים לרחוב? לא זוכר. תסתכלו בגוגל, תסתכלו בגוגל. לא שמואל הנביא 72, 72 גימטריה חצד, זה החדש. כבוד קדושת מורים חמי אדמור אמר פעם ליהודי אחד שנכנס אליו בימים של אחרי חג השבועות לשאול באיזה עניין, אז הוא אמר לו הרבי הרייץ שהוא עדיין לא ירד מההר, כלומר, למרות שהיה זה כמה ימים אחרי חג השבועות, שבדרך כלל הרי זה כבר מעמד מצב די במשוך היובל, הנה הרבי נשאר בהר סיני עוד כמה ימים. עכשיו, זה גם כן הרבי מספר על הרבי הרייץ. רואים בפועל בימינו אלה שכאשר מראים מופת, הרי זה פועל זעזוע. אז פה כתוב ביידיש, אילנה פה, גם אופה קצת יודעת, גיט זיך יאנר הטרייסל. מה זה? פועל זעזוע, מה זה ביידיש? גיט זיך יאנר הטרייסל. טוב, אז עד שיתרגמו לנו את זה, בכל אופן, לכן ראו אצל רבנו נשיאנו, הרבי הרייץ, את עניין המופתים בריבוי גדול לגבי הדור שלפני זה. כידוע לכל אלו שרצו להתבונן בזה, נוסף לכך שהרבי עצמו היה מופת חי, כפי שאמרו הרופאים, 17 שנה לפני ההסתלקות,
שעצם המציאות של חיים חיותו בעל מדינו עניין שלא היה לזה מקום בדרך הטבע, אלא שזהו עניין שלא נתפרסם לרבים, שלא ידעו פרטי העניינים בזה. הרי היו גם ענייני מופתים, כפי שכמה וכמה מאלו שנמצאים כאן ראו בעצמם בעיני בשר. אז שימו לב, בעניין המופתים למעשה יש פה סדר עולה. גם הרבי המוהר"ש עשה מופתים, גם הרבי הרש"ב עשה מופתים. כל האדמו"רים עשו מופתים, כמו כל הצדיקים. אבל מי הרבי הרש"ב? לרבי הרייץ הרבה יותר מופתים, ומי הרבי הרייץ לרבי שלנו עוד יותר הרבה. למה? ככל שהחושך גדל, אז צריך יותר לראות אלוקות. אז ה-17 שנה האחרונות של הרבי הרייץ, ה-17 שנה האחרונות של הרבי הרייץ, זה היה מופת חי. כשהרופאים אמרו שאין לזה אפשרות על פי טבע. הבנתי. אז הנה מה שאתם כתבו לי, מה הפירוש, הרי זה פועל זעזוע בשני. אז כשרואים מופת, זה מעורר זעזוע. אבל צריכים לדעת שכשיש מופתים, צריכים מאוד לדעת שאם הרבי עשה לך מופת, שזה לא יהיה מבוזבז. זאת אומרת שהמופת צריך לפעול עלינו עלייה והתקדשות בעבודת השם. המופת צריך לפעול עלינו עלייה והתקדשות. אז ה-17 שנה האחרונים, של הרבי זה היה חיים למעלה מסדר הטבע. למעלה, זה בכלל לא היה ברור איך הוא חי. עכשיו המספר 17. אצל מי זה 17? 17 שווה טוב, אז טוב שווה יסוד, אז איזה צדיק יש אצלו את ה-17 שנה? איזה צדיק יש אצלו את ה-17? יוסף הצדיק. ומה השם הראשון של הרבי? מה השם הראשון של הרבי? יוסף. והרבי, יש הרבה התבטאויות שלו שהרבי נמצא אצל יוסף הצדיק. ואני סיפרתי לכם, בג' תמוז, תשנ"ד, הבן שלי היה אז בן 10, והוא לא ידע בכלל מה קרה, שהרבי נעלם, הרבי שלנו. אבל כשהוא קם בבוקר, היות וכל הארגון שלנו קם אצל יוסף הצדיק, אז הבן שלי עוד אפילו בתור תינוק לא היה מגיע ליוסף הצדיק, היינו לוקחים אותו בתור תינוק ליוסף הצדיק. ואז הוא קם בבוקר, ילד בן 10, ואומר לי, לנו, לי ולאשתי, חלמתי בלילה שהרבי הלך ליוסף הצדיק. עכשיו, תראו, רופאו של הרבי אמר שאין לו תפיסת מקום בתור רופאו, רופא, בשעה שמדובר אודות הרבי. בתור רופא אינו יכול להבין איך חייו הגשמים של הרבי. האמת היא שחייו של הרבי הם חיים רוחניים. חיי הצדיק אינם חיים בשריים, כי הם חיים רוחניים. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? חיי הצדיק אינם חיים בשריים, כי הם חיים רוחניים. איפה זה כתוב? אתם צריכים לדעת את זה בעל פה. כתוב בתניא, באיגרת ששלח אדמו"ר הזקן לנחם
את החסידים על הפטירה, על ההסתלקות, לא פטירה, על ההסתלקות של רבי מנחם מנדל מביטפסק, נתניה זה. חיי הצדיק אינם חיים שרים כי הם חיים רוחניים. וזה מובן שאצל הרבי אין חילוק בין המעמד ומצב שהיה לפני זה למעמד ומצב עתה. גם אתה עכשיו נמצא הרבי איתנו בגשמיות. מה כתוב פה? מה כתוב פה? תקלו מה כתוב פה. גם עכשיו נמצא הרבי איתנו בגשמיות. זאת אומרת, מי אמר את זה? מי אמר את זה? הרבי שלנו אמר את זה, והוא אמר את זה על הרבי, כן, כן, כן. והוא אמר, הרבי שלנו, הוא אמר את זה על הרבי הקודם, אחרי ההסתלקות, שגם עכשיו הרבי נמצא איתנו בגשמיות. זאת אומרת, שהרבי היה משיחיסט, כן? אז אם עלינו צועקים שאנחנו אומרים דבר כזה על הרבי שלנו, אז מי התלונות? אנחנו סך הכל מצטטים את מה שהרבי אמר. מה אתה צועק עליי? תצעק על הרבי, חס ושלום. מה אתה צועק עליי? תצעק על הרבי. מה הרבי אומר פה? תסתכלו טוב מה הרבי אומר פה. גם עכשיו נמצא הרבי איתנו בגשמיות. מה זה בגשמיות? בגשמיות זה גוף. איפה בגשמיות? לא מדברים על נשמה. זה מדובר אחרי ההסתלקות. אתם רואים את המקור למה שאלה שקוראים להם משיחיסטים אומרים, מה אתם רוצים מהם? הרבי אמר את זה שחור על גבי לבן. תורת מנחם, כרך א', עמוד 18. מה אתם רוצים מהם? הרבי אמר את זה על הרבי הרייץ, מה אתם רוצים? עכשיו, כשהרבי היה בספינה, אחרי שהוא היה בארץ ישראל, מי היה איתו באותה ספינה? דוקטור וולך. עכשיו, לעניין של דוקטור וולך, אז יש משהו, זה לא מילתא דבדיחותא, זה קצת כן וקצת לא, כי זה היה סיפור אמיתי. אז כשהוא בנה את שערי צדק הישן שם ברחוב יפו, אז הערבים, זה היה בית רפואה הראשון בירושלים, שערי צדק הראשון, דוקטור וולך בנה אותו. ואז הערבים באו אליו ואמרו לו, דוקטור וולך, מה בנית בית רפואה רק ליהודים? מה איתנו? אז הוא אמר להם, מה אתם מדברים? בניתי את זה רק בשבילכם. שמעתי מכבוד קדושת מורים חמי אדמור, שכשהיה בספינה בדרכו מביתו בארץ הקודש, בשנת תרפ"ט, והגיע אליו הידיעה אודות הפרעות שאירעו אז בחברון רחמנא ליצלן, הרציחות של הערבים הארורים, רצחו בתרפ"ט, מאורעות תרפ"ט, הם רצחו יהודים. מה קרה לרבי? מה קרה לרבי שהוא שמע על הפרעות? נחלה מגודל הצער. תראו עד כמה ראש בני ישראל לוקח ללב. ההסתלקות קיימת כי מי אז חץ הדעת יש את העניין של מיטה בעולם, אבל צדיק לא מת. צדיק רק נעלם מעינינו. זה הולך על כל הצדיקים. בגמרא מסופר סיפור, הצדיקים האמיתיים.
בגמרא מסופר סיפור שרבי יהודה הנשיא, אחרי ההסתלקות שלו, הופיע לאשתו ועשה לה קידוש במשך הרבה שבתות. והרבי דן בזה, הרבי נותן פתיחה על זה. איך הוא עשה לה קידוש? בתור נשמה? נשמה לא יכולה להוציא גוף עם נשמה על ידי חובה. הוא הופיע לה בגוף, הוא עשה לה קידוש. ותדעו לכם שאני מכיר, הכרתי צדיק מופלא, היה גר ברמות בירושלים, הבן שלו הוא חבר שלי, הרב לוי נחמני, ויש עדויות שהוא היה בא לאשתו, לוי נחמני, בדור שלנו, הכרתי אותו, היה בא לאשתו אחרי הפטירה ועושה לה קידוש, בדור שלנו. אז צדיקים לא נפטרים ולא מתים, אנחנו שרנו עוברים את העניין הזה של מיטה אחרי אריכות ימים שנים טובות. עכשיו, זה ששמים את הגוף במקום קדוש, זה עדיין לא מפריע לו בשאר העניינים שלו. הוא יכול להופיע בגוף, זה שהוא נמצא במקום קדוש. עכשיו, הרבה מהצדיקים, למשל הבעל שם טוב הקדוש, הבעל שם טוב הקדוש, קברו אותו במיז'בו, והרבה אנשים נוסעים לשם. חשוב נוסעים שם, כי יש שם עוד צדיקים. אבל הוא עצמו לא נמצא שם, רק המקום הוא קדוש, כי שמו את הגוף הקדוש שלו שם. כתוב בספרים שהוא קבור מימין לבעל שם טוב הקדוש. הבעל שם טוב הקדוש קבור מימין לאריזל בצפת. ויש אוהב ישראל מאפתא, הרב ישראל מאפתא, יש אבן שחורה בבית החיים בטבריה, שבכלל לא מתאימה לשטח שם ולא מתאימה לקברים, וכשהוא הסתלק בעיר שלו באפתא, אז העירו את הגבאי של החבר'ה קדישה, והוא ראה מלאכים באים וקוברים אותו שם בטבריה, למרות שהוא נפטר, ושמו עליו אבן שחורה שבכלל לא שייכת לשטח, זה בכלל עשויה מחומר אחר לגמרי. ויש ארבע, כן, בלי לצאת. עכשיו, יש אין סוף סיפורים. תדעו לכם שאם מישהו היה רשע פה בישראל, אז הוא עף מהארץ לחוץ לארץ, והצדיקים באים במקומו. ויש סיפור שאחד היה כל כך רשע, אפילו כשהוא מת, הוא לא הסכים שמישהו ייהנה מהכסף שלו. אז מה הוא עשה? לפני שהוא היה חולה, אז הוא מכר את כל הנכסים שלו, בתים ואדמות ורכוש, הכל הוא מכר, וקנה יהלומים. ולפני שהוא נפטר, הוא בלע את כל היהלומים האלה. קברו אותו עם היהלומים, והשרת שלו אמר, אל תדאג, אחרי הפטירה אני אהיה עשיר. ואז אחרי שקברו אותו, השמש בא עם טוריה, בלילה וחופר, וכשהוא מגיע לגופה, אז פתאום הגופה תופסת לו את הזקן. תופסת לו את הזקן. והוא מסתכל על הפנים של מי שקבור שם, והוא אומר לו, מה זה? אתה לא האדון שלי. הוא שואל אותו, הנפטר, שואל אותו, מה אתה חופר פה? אז הוא אומר לו, האדון שלי נקבר פה, הנה יש את השלט עדיין ששמו חבר'ה קדישה שזה הוא פה, והוא בלע את היהלומים, באתי להוציא אותם, ופתאום אני רואה שזה מישהו אחר, אז הוא אומר לו נכון, הוא העיפו אותו לחוץ לארץ, ארץ ישראל לא מחזיקה רשעים, העיפה אותו לחוץ לארץ, ואני נפטרתי בחוץ לארץ, באתי, ואני קבור פה במקומה. אז יש עניינים כאלה. הבנו? לא ללכת לחפור קברים, שלא יתפסו לכם בזקן. בתחיית המתים, כל הנשמות יגיעו לארץ ישראל, כל הנשמות יגיעו לישראל, אבל אלה שנפטרו בחוץ לארץ, חוץ מהצדיקים,
וקוראים לזה צער גלגול מחילות. הם הצטרכו להגיע מחוץ לארץ לפה דרך מחילות. המתים, קודם הצדיקים, שנקברו בחוץ לארץ, הצטרכו להגיע לארץ ישראל, קוראים לזה צער גלגול מחילות. אבל דיברנו בזה פעם, לפני הרבה שנים דיברנו בזה. שנעסוק בזה, נעסוק בזה. בכל מקרה, הצדיקים הם לא נפטרו, רבי יהודה נשיא הגיע, רבי יהודה נשיא הגיע בגוף לאשתו ועשה לה קידוש. יש אין סוף סיפורים על אנשים שראו את הרבה שלנו בגוף בבית שלהם. סיפרת לכם את הסיפור, אבל מן הסתם, א', יש פה חדשים, ב', חלקכם לא היו בשיעור ההוא, אז ככה. כשגרתי בחוץ לארץ, היינו צריכים לגור בפלורידה, אז שלושה חודשים נתנו לי בית בחינם, והגברת שנתנה לי את הבית, עדיה הייתה כבר בגיל מאוד מבוגר, 80 ומשהו, הרבה קרא לה השותפה שלי. הבעל שלה היה הראשון שנתן $1,000,000 לרבה. ואז מישהו שאל אותו, מה? נתת $1,000,000? לא מדברים על עכשיו, מדברים על לפני 50 שנה. שאז היה כמו אולי 20 מיליון של היום. אז למד אז ליד הביוב, במקום שמרכז מים של הגשמים בכביש, אז הוא אמר לו, הרבה מצידי יכול להכניס את זה פה, מה שהוא רוצה יכול לעשות עם זה. ואשתו לפני 70 שנה הייתה מלכת היופי בארץ. כבר אז היה תחרויות באלה. כשהייתה סקנה, לא כל כך, אבל... אז היא הייתה אצלנו בבית שהיא נתנה לנו, וכמו לאחת החסידות שנמצאת פה, היה לה כאבים בברך, כאבים עצומים. ואז היה לה כאבים איומים, והיא יושבת בבית, והרבה הופיע לה בתוך הבית, שלה. ואז היא הלכה, היא לא הייתה שמה כיסוי ראש, אז היא הלכה והיא שמה כיפה של בעלה על הראש, לקחה כיפה של בעלה, שמה על הראש. אז הרבה אמר לה, גברת סרגוביץ', לכי תשימי סמרטוט על הראש. אז היא באה, שמטה, רבי אמר לה, לכי תשימי שמטה על הראש. ואז היא הלכה לחדר השני, שמה כיסוי ראש, שמה כיסוי ראש, ואז הרבי שאל אותם, גברת סרגוביץ', מה כואב לך? אז היא אמרה, הברך. הרבי עשה ככה, זה שום דבר, ומי מאותו רגע הפסיק לכאוב לך, ואחרי זה הרבי נעלם. יש הרבה סיפורים כאלה, אבל זה סיפור שאני שמעתי במו אוזניי, ואיך היא לא התפעלה שהרבי אחרי ההסתלקות שלו מופיע לה בבית. מה אתם הייתם עושים אם הרבי מופיע לכם בבית? הייתם מחזיקים מעמד? אם הרבי מופיע לכם בבית? היא לא התרשמה מזה, היא לא הייתה כל כך דתייה. הוא הראשון שנתן $1,000,000 לרבי. אז מישהו כאילו הקנית אותו, מה אתה נותן לרבי $1,000,000? אז הוא אמר שהרבי יכול לצאת עם הכסף מה שהוא רוצה. היא סיפרה לנו את זה אישית. ישבתי עם אשתי ואיתה. יפה. אז הנה אתם מספרים שגם עם הרב כדורי והיה. אז בואו אני אספר לכם סיפור עם הבבא סאלי. היה הרב דייץ', יהודי יקר מאוד, שהבנים שלו עזרו גם לנו עם הבריתות. נתנו לנו מקום איפה לעשות בריתות. הם נתנו את זה לחודש,
היינו שם 3 שנים, היה שם 1,000 בריתות. יותר, איזה 1,000? 3,000 בריתות. עכשיו, נתנו את זה לרבא. נתנו את זה לרבא. הרבא עשה את זה מה שהוא רוצה, חילק את זה צדקה. הרבא חילק את זה צדקה. עכשיו, עכשיו, איפה היינו? מה דיברנו קודם? כן, אז הרב דייץ', הוא היה מאוד מאוד, הוא היה חסיד חב"ד, והוא היה מקורב ל... הוא היה מקורב ל... לבבא סאלי, מאוד, קודש הקודשים. אז הוא פעם הגיע לבבא סאלי, והבבא סאלי אמר לו, אוי, חבל, חבל שבאת עכשיו ולא לפני 5 דקות, הרבי שלך היה פה. אז אלה דברים ש... עובדה. יש הרבה סיפורים על הרבה צדיקים, יש על הרב דיין, ויש על הרב... הרב... נו, מה שם המשפחה שלו, מנש, פרח לי השם שלו, היה מלמד דבז, שמשפחה רגע פרחתי, נופיע בספרים שלו. אז, נו, היה מלמד דבז. אז היו נופיעים אחרי זה ומדברים עם התלמידים שלהם. עכשיו מי ש... כן, חכם מנשה, אבל מה שהמשפחה שלו פרחתי. אבל צריך לדעת שאם הוא מדבר עם מישהו, אז רק המישהו הזה רואה אותו, יכולים לעמוד לידו עוד אנשים ובכלל לא רואה, כן, מנחם מנשה, תודה, אפשר לקרוא. מנחם מנשה. כן, יש אנשים שרואים את הרבה ב-770, נכון? אבל לא רק, בארץ גם. אז זה לא פלא, זה לא דבר גדול בשביל הצדיק, זה דבר קטן בשביל הצדיק. אבל רק תארו לכם שהרבה פתאום פותח פה את הדלת ונכנס. מה דעתכם? עכשיו הדלת, דופקים לכם בדלת, אז אתם אומרים רגע, רגע, והולכים, פותחים את הדלת, ומי עומד בפתח? הרבה, נו מה? תצליחו לא להתעלף. אי אפשר לדעת. אם אדם רואה מישהו שאנחנו, אם אתה רואה מישהו שאתה יודע שבמוח שלך הוא נפטר, פתאום הוא מולך. מישהו שאתה יודע במוח שהוא נפטר, ועכשיו פתאום הוא מופיע לך בחדר. זה נורמלי, זה טבעי, כמו שאבא נכנס לחדר, וכמו ש... הרי מה המוח אומר? איך שאתם רואים? זה טבעי לרבי, השאלה אם זה טבעי לנו. מישהו חסיד גדול זה טבעי לו. מישהו חסיד גדול, אז אצלו אין דבר כזה שהסתלקות של... אין כזה דבר. הנה, כמו שהרבי אמר פה. גם עכשיו נמצא הרבי איתנו בגשמיות. גם עכשיו נמצא הרבי איתנו בגשמיות. אז מי שאצלו האמונה בדבר הזה היא כפשוטו, אז אין הסתלקות. אין הסתלקות, אם הרבי מופיע, שלום עליכם. מי יכולה גם כן להיכנס ברגע זה? מי ברגע זה יכולה להיכנס, שלא מתה אף פעם? מי בירך אותה שהיא תחיה חיים נצחים? סרח בת אשר, סרח בת אשר היא היום בת 3,500 שנה, יותר. סרח בת אשר ברגע זה יכולה להיכנס לבית שלכם. כן, יעקב אבינו ברך אותה, חיים נצחים, והיא חיים נצחים, ברגע זה יכולה להיכנס. אז מישהו חסיד אמיתי, אליהו הנביא זה עניין אחר, אליהו הנביא עלה לשמיים, ותחיית המתים זה גם משהו אחר, תחיית המתים זה הולך עלינו, מי שמת יקום, אבל הרבי לא מת, הרבי רק נעלם. אז לענייננו, הנה תראו מה הרבי, זה לא אני אומר, תסתכלו מה הרבי אומר,
גם עכשיו נמצא הרבה איתנו בגשמיות. זה הרבה כותב בתורת מנחם כרך א', עמוד 18, על הרבה הקודם. אז נכון? אז מי שהוא חסיד אמיתי, וברור לו שהרבה לא הסתלק, אז ברור לו שהרבה יכול להיכנס אליו הביתה בכל רגע. בואו נשאל אתכם שאלה. לא בגשמיות, אולי גם בגשמיות, אבל צריך עיניים כדי לראות את הגשמיות הזאת. ברגע זה הרבה נמצא איתנו באישיות? נו, אז אם ככה אתם חסידים טובים. זה ברור. מה, לא ראינו באגרות הקודש שסיירת הקומנדו הימי כותבת כל הכבוד לרבי כל הזמן, לא ראינו שהרבי עונה על דברים שקורים בשיעור שלנו, כולל פרטים? כשרבי מופיע בחלום, זה לא אומר שהרבי נמצא איתנו בגשמיות, אבל זה שהוא מופיע לנו בחלום זה חלום אמיתי. אין חלום מהסתרה אחרי של רבי. כידוע לכם שיש עולם הדמיון, סיפרנו לכם כמה סיפורים מהעניין הזה. אז אחד עמד בדולרים אצל הרבי, והוא שאל אותו, רבי, איך אני יודע שאני לא בעולם הדמיון? הרי עולם הדמיון זה בדיוק כמו פה. אז איך אנחנו יודעים אם אנחנו בעולם הדמיון אלה? אז הרבי ענה לו, מה, אתה לא רואה אותי? זאת אומרת, רבי לא נמצא בעולם הדמיון. אם אתה רואה את הרבי, אם אתה רואה את הרבי, אז אין עולם הדמיון. אז אתה לא בעולם הדמיון. אם אתה לא רואה את הרבי, אולי אתה בעולם הדמיון. אין לנו השגות ברבה, אין לנו השגות, גם כשהוא היה פה אין לנו השגות ברבה. קצת ממה שהצדיקים מגלים לנו, אז אנחנו קוראים ולומדים, אבל זה כמו טיפה מאוקיינוס. זה טיפה מאוקיינוס מה שאנחנו יודעים על צדיקים. טוב, הרופא שביקש תיקון מהרבה, שמעתי עם כבוד בשעת דברים חמי אדמור, שכשהיה בספינה בדרכון ביקור, רוב בארץ הקודש, והגיע אליו הדיעה אודות הפרעות שירו עד בחברון, ופרעות תרפת, ימח שמה ואבד זכרה מהערבי. מה קרה לרבא? רבא הוא לכאורה לא צריך לחלוט מזה שקרה משהו, הוא רבא. נחלה מגודל הצער, מה הפירוש? הפירוש שהלב מרגיש את האיברים. היהודים, החסידים, זה האיברים, כל היהודים הם קשורים בראש. אז ברגע שקורה משהו לאיברים, אז הרב נחלה מגודל הצער. בספינה היה עמו רופא ירא שמיים שטיפל בו ברפואות חולה עד שחזר לאיתנו. מי היה הרופא? סיפרנו קודם, מי היה הרופא שהיה עם הרבה באונייה? מעניין שלא כתבו פה את השם שלו. זה הרבה למעשה פה, מעניין. זה הרבה מספר את הסיפור הזה. מי היה הרופא שהיה עם הרבה הרייץ באונייה? נו, הזכרנו אותו קודם, הקים את בית הרפואה שערי צדק. מי היה הרופא? דוקטור וולך, הוא היה הרופא שהיה מראה בברניה. אחרי זמן נכנס הרופא לכבוד בשעת מורים חמי אדמור כדי לבקש תיקון. לבקש תיקון. לשאלת כבוד בשעת מורים חמי אדמור על מה ולמה, על מה אתה צריך תיקון? השיב דבר ברור, שהרבי להיותו מנהיג ישראל שרבים צריכים לו, חייב להיות בריא. ואם כן, אילו לא הייתי בספינה ביחד עם הרבי, שאז לא הייתה אפשרות לרפואה בדרך הטבע,
לא היה רבי נחלה מלכתחילה, ונמצא שהעובדה שהייתי בספינה גרמה לזה שהרבי הצטער משך זמן, ועל כך באתי לבקש תיקון. וזה סיפור שהרבי סיפר. נו, מה אתם אומרים? הוא אמר נכון, הרופא? דוקטור וולך אמר נכון או לא? בטח שזה נכון. אתם יודעים שאמרו פעם לחזון איש, שרוצים להקים מצולה בבני ברק, ורצו את הברכה של לזה, אז הוא אמר, אתם בטוחים שאתם רוצים? אז שאלו אותו למה? אז הוא אמר, כי אם אין מצולה, אז אין מקרים שצריכים מצולה. זאת אומרת, יש הרבה פחות, אבל אם יש מצולה, אז כאילו על פי דרך הטבע. עכשיו עוד משהו פלאי, למדנו את זה כבר, אבל זה היה מזמן, אז בואו תראו מה הרבי אומר על הרבי הרייץ, על הרבי הקודם קודש הקודשים, חוץ מזה שהוא אמר על הרבי הקודם שהוא משיח בן, הרבי אמר על הרבי הקודם שהוא משיח בן, יש רק שתי אפשרויות. נו, יש את זה בשם שלו. בן יוסף. הרבי אמר מפורש יותר מפעם אחת, וזה כתוב שחור על גבי לבן, שהרבי הקודם היה משיח בן יוסף של הדור שלו. כן. אז תראו מה הרבי אמר על הרבי הקודם, תסתכלו. נשיא דורנו, כמו דנושת מורי בחמי, אדמור הרני כפרת משכבו. אם כתוב הרני כפרת משכבו, אז מתי זה נאמר? עד כמה זמן אומרים הרני כפרת משכבו על מישהו על צדיק שהסתלק, או על הורים? עד שנה. זאת אומרת שזה נאמר, כן, עד שנה. זאת אומרת שזה נאמר תפשין יוד, בין יוד ליוד א'. אז תראו מה אומר, שהרבי הקודם הוא הנשיא הבעל שם טוב, אלא שהוא בגוף אחר, שהרי עניין ההשתלשלות אינו שייך במאור עצמו, כי הוא עצמי. מה זה רבי? זה אני זוכר שסיירת הקומנדו מי כתבה לנו את זה לפני הרבה שיעורים. מה זה רבי? רבי זה ראש בני ישראל, אבל ביחס לאור וכו', מה זה רבי? מאור, כל הכבוד. רבי זה לא אור, רבי זה מאור. אז מזה תבינו מה זה רבי. כל האדמו"רים, מי הבעל שם טוב עד הרבי, זה מאור, זה לא אור. למה זה מאור? מאיפה הנשמה של מי הבעל שם טוב עד הרבי? מאיפה הנשמה? כן, אנחנו פנסאים, אבל הוא רבי. מאיפה הנשמה של הרבי? מלכות של אור אין סוף שלפני הצמצום. אל תשכח שזה הסתירות, מלכות של הסתירות הגנוזות. לא לשכוח לכתוב לפני הצמצום, כי זה שינוי גדול, כי יש באור אין סוף, אחרי הצמצום, יש שזה לפני הקו החלל. במלכות של הסתירות הגנוזות, של עצמות אור אין סוף, היה שם היה הצמצום. והנשמה של כל האדמורים, מי הבעל שם טוב, המגיד, אדמור הזקן, אדמור האמצעי, אדמור הצמח צדק, אדמור המוהרש, אדמור הרש"ב, אדמור הרייט שעליו מדברים, והרבי זה כולם ממלכות דספירות הגנוזות שלפני הצמצום. מאוד חשוב לציין את זה. כי אחרי הצמצום זה כבר משהו אחר לגמרי, ולפני הצמצום. כולם הבינו? עכשיו, איך אנחנו יודעים שזה שמה? כי העצמי,
עצמי מאיזה מילה, איזה מילה דומה לעצמי. במקום יוד, מה, איזה שתי אותיות יש? עצם ועצמות. יפה, כל הכבוד. אז הנה תראו, אם הוא נמצא, נמצא הוא במילואו כפי שהוא, למה במילואו כפי שהוא? כי הוא לפני הצמצום. אין צמצום שם. נמצא הוא במילואו כפי שהוא. לכן אמרו חז"ל על הפסוק, ובאת אל השופט אשר יהיה בימים ההם, שיפתח בדורו כשמואל בדורו. ובדורנו זה, כבוד קדושת מורי וחמי אדמו"ר, הוא הבעל שם טוב המשה רבנו שבדור. נו, יש שאלות או שהכל ברור? הרב לא משאיר דברים לא ברורים. הרב אומר דברים חד וחלק, כמו מועל. חיתוך וזהו. ובדורן, כן, זה כמו שהרבי אמר על הרבי הקודם, שהנשמה שלו בגופי, אז אותו דבר, הבחינה, הרי יש משה שבכל דור, יש בחינה של משה רבנו שבכל דור, וזה הבחינה שעוברת, שהנשמה הזאת, שלפני הצמצום במלכות של ספירות הגנוזיות, אז היא מתלבשת פעם כבעל שם טוב, ופעם היא מתלבשת לכל אחד מהדמורים עד הרגע. אז בדורנו זה, כמו קדושת מורי וחמי, אדמור הוא הבעל שם טוב, המשה רבנו שבדור. אני חוזר על זה כדי שיהיה לכם ברור. נשיא דורנו, כמו קדושת מורי וחמי, אדמור הרני כפרת משכבו, הוא הנשיא הבעל שם טוב. אלא שהוא בגוף אחר. שהרי עניין ההשתל שלו אינו שייך במאור עצמו, אז זה לא חל עליו השתל שלו. כי זה מאור, ובמאור אין השתל שלו, זה עצמי. כי העצמי, אם הוא נמצא, נמצא הוא במילואו כפי שהוא. זה עצמי, אז זה לא השתל שלו. כן אמרו חז"ל על הפסוק, ובאת גומל השופט אשר יהיה בימים ההם, שיפתח בדורו עצמו, בדורו, דורנו זה, כמו קדושת מורי וחמי, אדמו"ר הוא הבעל שם טוב, משה רבנו שבדור. עכשיו זה סיפור שגם הרב מספר אותו מפי החסיד אליהו חיים אלטקוביץ. הרבי היה מוכשר בכל התחומים, הרב הרייץ, כמו רכיבה על סוס וכליה למטרה. רבי אליהו חיים אלטקוביץ סיפר לי שנסע פעם עם הרבי בחיי אביו קדושת אדמו"ר הרש"ב נשמתו עדן, ובעברם בסמיכות למקום שמיועד לכליה למטרה הציע הרבי, הייתה לו ברייטקייט, העזה, להתחרות עמו בכלייה למטרה. הרבי הסכים, ומפליא הדבר, סיפר אליי חיים, הרבי, אליהו חיים, הרבי קלע למטרה בכל יריעה, ואילו אני בכל יריעה הכתתי את המטרה. לפני שנים אחדות פנו לכבוד קדושת מורי וחמי אדמו"ר על דבר אישה חולה מאוד שהייתה באובדן של אובדן הכרה, זמן ממושך. היא הייתה צמח. ואמר כבוד קדושת מורי וחמי אדמו"ר שלחשו באוזנה את שמו של הרבי. וכן עשו. דרך אגב זה פלא בעיניי, כי אני יודע על אנשים שהם במצב של צמח, שלחשו את השם של הרבי באוזניים שלהם. וכן עשו, אמרו לה את השם של הרבי הקודם, וחזרה הכרתה, ובמשך הזמן שבה לאיתנה. ולכאורה מה שייך שמו של הרבי לאותה אישה, שלחישת שמו של הרבי באוזנה תעזור לה. והסברה בזה שהטעם להתעוררות מהתעלפות על ידי קריאת השם הוא משום שבעת ההתעלפות מסתלק החיות הפרטית.
אבל החיות הכללי ישנו. ועל ידי קריאת השם שמגיע דרלנגט, מה זה, אילנה, מה זה דרלנגט? תסתכלו, הנה אני מסמן לכם. והחיות הכללית, מעוררים את החיות הכללי שיומשך ויבוא בגילוי. ומזה מובן שגם כאשר חסר בחיות הכללי, הרי על ידי זה שלוחשים באוזנו את שמו של הרבי, שנשמתו היא נשמה כללית, וביחס אליה גם החיות הכללית, נשמת החולה אינו אל הפרט, אז היא נמשך חיות גם לחיות הכללי שלו. וזהו העניין של התעוררות בני ישראל מההתעלפות על דרך נשמת הבעל שם טוב בעולם הזה, כיוון שנשמת הבעל שם טוב היא נשמה כללית של בני ישראל. אילנה פה? ברד ברוורמן, מה זה דרלנגט? אני כותב לכם. למה את לא רואה את המילה? זה, סימנתי אותה, הנה אני אסמן אותה בצבע. אני אסמן אותה בצבע צהוב. עכשיו אתם רואים את המילה? סימנתי אותה בצבע צהוב. מורחב? להרגיש, לתת. יש לכם מילון יידיש עברית, יפה. טוב, אז בכל מקרה, על ידי ההתקשרות בחיות הכללית שזה הרב, יש תוספת בחיות הפרטית, ואז היא מתעוררת. בגוגל אתם מתכוונים, הבנתי, יפה. יש זה. יפה. טוב, הסיפור האחרון להיום, אולי שני סיפורים נראה. את הסיפור הזה גם כן סיפר הרב שלנו. בראש השנה, בשנת תף רי צדי קי, סיפר כבוד קדושת מורים חמי אדמור, מה סיפר? הצמח צדק בראש השנה תף רי ג' זאת אומרת 93 שנה לפני זה. רגע. כן, 93 שנה לפני זה. בליל א' של ראש השנה נהגו רבותינו נשיאנו שלא לדבר כלל בסעודה. בראש השנה האדמו"רים לא דיברו בסעודה. אבל בליל ראש השנה של שנת תקס"ט, שזה עוד לפני זה, זה האדמו"ר הזקן, קרא האדמו"ר הזקן את האדמו"ר האמצעי ואותו, את הצמח צדק, ואמר במשך שנה זו פעלתי כך וכך בעלי תשובה. שומעים מה החשבון של הרבי? בואו תשמעו מה זה החשבון של הרבי לפני ראש השנה. תסתכלו. אז האדמור הזקן אמר לאדמור האמצעי ולאדמור הצמח צדק, במשך שנה זו פעלתי כך וכך בעלי תשובה. כך וכך עובדים. מה זה עובדים? יש מאמרים של עבודה, איך לעבוד את השם, ויש מאמרים של השכלה. אז זה גם. וכך וכך צדיקים. זאת אומרת, מי פועל את הצדיקים? יש צדיקים ענקים. מי פועל אותם? הנשיא. הנשיא פועל את הצדיקים. זה פלא מה שכתוב פה, זה פלא עצום, אבל זה כתוב, עובדה. אדמור הזקן נקב במספר הבעלי תשובה, הצדיקים והעובדים. ובמילא מגיע לי שכר, אז כאילו שאדמור הזקן בקש שכר מהקדוש ברוך הוא, על זה שהוא פעל לו בעלי תשובה, עובדים וצדיקים. אז מה? תראו מה השכר שאדמור הזקן רוצה. הוא לא רוצה שום דבר לעצמו. מה הוא כן רוצה שכר מהקדוש ברוך הוא? ובשכר זה שמגיע לי, תובע אני מהקדוש ברוך הוא,
שלפלוני בן פלוני בן עקבו שמו תהיה פרנסה בהרחבה. תסתכלו מה, מה השכר על בעלי תשובה עובדים בצדיקים. שפלוני, יכול להיות שהוא לא צדיק כזה גדול, שפלוני יהיה לו פרנסה בהרחבה, ולפלוני בן פלוני בן עקבו שמו בריאות הגוף. וסיים אדמור הזקן, אתם אינכם שני עדים, ועל פי שני עדים יקום דבר. אתם שומעים? זאת אומרת, הוא עושה ביזנס עם הקדוש ברוך הוא, כביכול. הוא עושה ביזנס עם הקדוש ברוך הוא. עשיתי לך השנה כך וכך בעלי תשובה, עשיתי לך כך וכך צדיקים, עשיתי לך כך וכך עובדים, אז בשכר זה מה תיתן לי שכר? שפלוני בן אלמוני, שלאו דווקא הוא צדיק, יכול להיות אפילו לא רשע גם כן יכול להיות, תן לו פרנסה. ומישהו אחר שלאו דווקא הוא צדיק, תן לו בריאות. שומעים מה הביזנס של הצדיקים עם הקדוש ברוך הוא? מה מסע ומתן של הצדיקים עם הקדוש ברוך הוא? וכשסיפר זאת כבוד קדושת, והוא לקח על זה שני עדים, משני העדים, אדמור האמצעי, קודש הקודשים, ואדמור הצמח צדק, קודש הקודשים. כשסיפר זאת כבוד קדושת מורים חמי אדמור שאלו, האם סיפור הצמח צדק בשנת תרג היה גם בשביל לפעול עניין כזה? זאת אומרת, צמח צדק למה הוא סיפר את זה, שכדי שהוא גם יפעל ככה, כמו הסבא שלו? תשובה היא בטח. כבוד קדושת מורים חמי לא ענה על כך בפירוש, אבל מרישומי פניו היה ניכר שכן. כשסיים כבוד קדושת מורים חמי, אדמור ספר מעשה זה בשנת תפרש צדיקי אמר כיוון, שהנהיגו תקינת המרת התהילים, הרבי הרי הצדיקן שכל יום אחרי התפילה יגידו תהילים של אותו יום, וגם הוא תיקן שבשבת מברכים יגידו לפני התפילה את כל התהילים, הרי נתפספו על ידי זה כמה מיליוני אותיות התורה, ייתן השם יתבח לישראל כך וכך להתראות דינרי זהב. עכשיו תראו, פה מדובר, בואו אני רוצה להראות לכם משהו, תפרי צדיק A. תפרי צדיק A זה כבר הנאצים היו בשלטון, ותפרי צדיק T התחילה השואה, התחילה המלחמה, וזה 4 שנים לפני השואה. ייתן השם יתבח לישראל כך וכך להתראות דינרי זהב, והוסיף שמצד חושך הגלות הרי שווין אותיות הטילים הוא הרבה יותר, הרי שוויין של אותיות הטילים הוא הרבה יותר, ועל דרך שמצינו בנוגע לאברהם אבינו שתבע סכום רב תמורת המזון שנתן לאורחים במדבר, כי שוויו של המזון במדבר הוא הרבה יותר משוויו ביישוב. וסיים כבוד קדושת אדמו"ר הרבי שליט"א, כל זה היה בשנת תפרי צדיקי. אינני יודע אם אתה כבר אזל השכר עבור מיליוני אותיות התורה שנתווספו עד שנת תפרי צדיקי, אבל אפילו אם כן הדבר, הרי מאז ועד עתה נתאספו עוד הרבה אותיות התורה ועניינים נוספים שפעלו, ועל כך מגיע השכר. וכיוון שכן יכולים לדבוע ששכר זה יינתן לישראל בפשטות בעניינים גשמיים. שימו לב פלא פלאים. הרבאים פועלים בנו רוחניות, אבל דורשים מהקדוש ברוך הוא עבורנו מה? הרבנים, האדמורים, פועלים בנו רוחניות. ומה הם דורשים מהקדוש ברוך הוא עבורנו? שהם פעלו בנו רוחניות? מה הם? גשמיות. גשמיות. עוד שני סיפורים ובזה אנחנו מסיימים להיות. לחיים, לחיים, לחיים. הגברים יכולים לשתות וודקה או ערק, והצדיקות יכולות לשתות את היין של ראשון. איך אמרנו קוראים לו? יין אנש. איך קוראים ליין של ראשון? יש לי, אבל אני עכשיו לא יקום לראות איך קוראים לו.
כן, בטח. מה אמרתי? ראשון, זיכרון. מה פתאום ראשון? לא, ראשון זה לידי. זיכרון. יין אנש, נו. יקב נפתלי. מומלץ לחלוטין. אם מישהו רוצה להשתכר, אתם יכולים לקנות את היין הזה. זה אומר שזה בלי מים. טוב, עוד שני סיפורים, וגם בלי חומר משמר. חומר משמר זה גופרית, למי שלא יודע. אם אתה רוצה, יש עוד שני סיפורים. אם אתה רוצה חומר משמר, לא ביין, אתה יכול לאכול ראש של גפרור. זה אותו דבר. חומר משמר זה גופרית. קוראים לזה כל מיני שמות, אבל זה גופרית. חומר משמר זה גופרית. אז מי שרוצה חומר משמר, יכול לאכול ראש של גפרור. אז הנה, יש לכם פה, אם מישהו רוצה, אפשר להזמין. יש הרבה סוגים, איכותי, בריא וגם טעים, וגם משקר. בחס. ותצלצלו. יין איכותי עולה. מי שרוצה מים עם יין, אז קונים במקולת. למקם מלכים גדולים. מתאר רבי יהודה צבי פוגרמן ז"ל, שליח הרבי מנהל מוסדות בווסטר, מרשימת זיכרונותיו פסח תשע לסדר ליל ב', זאת אומרת ליל הסדר היום טוב שני. באנו כמו בכל השנים לאחר שגמרנו אחת הסדר שלנו בבית להיות אצל הסדר אצל כבוד קדושת אדמו"ר הריי"צ. הגם שבאנו בערך בשעה אחת אחר חצות לילה היה עדיין הסדר באמצע. חיכינו אז בכניסה לחדר האוכל וצל השולחן ישבו חסידים, כבוד קדושת אדמו"ר, חסיד דורנו ישב משמאלו, שכבוד אדמו"ר הרבי הריי"צ. מראה הסדר היה ממש שולחן מלכות. אני עמדתי מאחורי המשפיע הרב ישראל ג'קובסון, היו אומרים בהגדה את ההלל הגדול. פתאום שמענו שהרבי הריי"צ הגביה את קולו בחוזק, ואמר בקול רם, למכה מלכים גדולים, כי לא לאוחזו. הרב ישראל ג'קובסון פנה אליי ואמר, תכף יהיו חדשות. ממש בערך שבוע, שבועיים לאחר זה, נהרג היטלר עם שמו ומת פרזידנט פרנקלין דה רוזוולט מארצות הברית. זאת אומרת שזה היה בתשפ"א. כן, כתוב בתשפ"א. בסדר, אז תשלחו לי את המספר טלפון שלו, נצרף אותו. תשלחו לי את המספר טלפון שלו, נצרף אותו. וגם את השם שלו. קריאת ים סוף מרחוק. בחודש כסלו שנת תשע, אז קבוצה גדולה של משפחות חבדיות עברה את הגבול הרוסי. זוכרים? זה היה האשלונים. סיפרנו לכם על האשלונים שהתחפשו לפולנים. באמצעות דרכונים פולנים מזויפים, והגיע לפריז. בל"ג בעומר שהה בפריז הרבי נשיא דורנו, אז היה מכונה בתואר הרמ"ש, רבי מנחם שניאורסון, חותנו של האדמו"ר הריי"צ, וסיפר לחסידים, יום אחד בחודש כסלו האחרון ישב חותני ליד השולחן, עיניו היו עצומות ופניו להבים, קרבתי אליו ותתי את אוזנים, שמעתי שהוא אומר, אז ישיר בדבקות נפלאה. מתי אומרים אז ישיר? אחרי מה קרה? מה קרה שאחרי זה בני ישראל אמרו אז ישיר? מה קרה? מה היה כשבני ישראל אמרו אז ישיר? היה קריאת ים סוס. ולאחר שסיים החל לקרוא את שירת הים עוד הפעם, וכך כמה וכמה פעמים. לאחר מכן נפלטה מפיו הנחה של שביעות רצון, והוא אמר בלחש, ברוך השם, ברוך השם, הכל עבר בשלום. למחרת נתקבל מברק כי עברתם בשלום את גבול רוסיה והגעתם לפשמישל
שבפולין. אז אתם רואים, אתם עוברים משהו כזה או אחר, ודרך אגב, וזה הסיפור מהרבא, אחד שאני מכיר אותו טוב, כרגע שכחתי מי זה, פעם נסע באוטו מפלורידה לניו יורק, וקרה לו משהו בדרך. כשהוא הגיע לרבא, הוא סיפר שקרה לו כך וכך בדרך. הרבא אמר לו, מה? קרה לך? אתה לא הודעת לי לפני זה שאתה נוסע, אם היית מודיע לי, אז זה לא היה קורה, ולא חייבים להודיע במכתב, אפשר במוח. אז לפני שאתם עושים משהו בחיים, חשוב להודיע לרבא שאתם עושים את זה. להודיע לרבא שאתם עושים כך וכך. זהו, עד כאן להיום. אשרנו, אשרנו, לחיים, לחיים, לחיים ולברוכה, כל הברכות, כל הברכות, כל הישועות לכל עם ישראל, בגשמיות וברוכניות, שיהיה לכולם בן חיום, זנה רוויחה, ובכולם רוויחה, וכל הברכות שאנחנו אומרים זה בגשמיות וברוכניות, גם אם לא ציינת, מי שלא נשוי, שהקדוש ברוך הוא יחתן אותו, ומי שאין לו ילדים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו ילדים, ומי שיש לו ילדים, שהקדוש ברוך הוא, שתבח שמו לעד, ייתן לו נחת חסידים מהילדים, וכל הילדים יעשו כיבוד אב ואם, כמו שהתורה דורשת, ויהיה לכולם שלום בית מושלם, ויהיה לכולם שמחה בתארתה, ויהיה לכם הררים של כסף וזהב, שתוכלו לעשות צדקה עד בלי די, בבריאות איתנה, שכל אחד יהיה בריא עולם, שתהיו כל כך חזקים כמו שמשון הגיבור, ולא להשתמש בזה נגד הבן זוג. תהיו חזקים כמו שמשון הגיבור, אבל כשהוא היה בריא ושלם, לפני השלב האחרון. ושתזכו לעשות נחת חסידי לרבא ולקדוש ברוך הוא, ושיהיה נחת חסידי מכל הילדים. כולנו נעשה תשובה שלמה לפני השם יתברך, תשובה היא לאהוב את התורה, ושנהיה עובדי השם אמיתיים. אז אם מישהו חושב שהוא העובד, מי עושה לקדוש ברוך הוא בעלי תשובה, עובדים וצדיקים? מי עושה לקדוש ברוך הוא? מי עושה, למדנו את זה היום, את יום טוב לכולם. מי עושה לקדוש ברוך הוא בעלי תשובה, עובדים, צדיקים? מי עושה את זה לקדוש ברוך הוא? הרבה, אז לא להחזיק מעצמנו, הוא נהייתי צדיק, נהייתי עובד, נהייתי בעל תשובה. רפואה שלמה. אז תמיד לזכור את זה. שום דבר מכוחנו, הכל מהקדוש ברוך הוא דרך הרבא. כל אחד יזכה להיות שליח מושלם של הרבא, לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. וכל הדברים הפרטיים שכל אחד זקוק, הקדוש ברוך הוא יודע מה הם, ושהקדוש ברוך הוא ייתן לו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו את כל מה שהוא זקוק. רגע, אני צריך לפתוח את ההודעות הקודמות. מה ביקשתם שם? מה עוד ביקשתם? ברוכה וישועה לכל עם ישראל, כל הברכות. ושכל אלה שזוממים על עם ישראל, תנעץ חרבם בליבם. עוד לפני שהם מספיקים לעולל משהו. כל גיטיום טוב, גיטיום טוב, גיטיום טוב. ואם ירצה השם, נתראה מחר בעזרת השם יתברך. כל טוב סלם.